הממשלה החליטה מתקן חולות ייסגר בעוד 3 חודשים. ראש הממשלה מבטיח הוצאה מוגברת מהארץ של מסתננים. מיד נשמע אם תושבי דרום תל אביב קונים את ההבטחות האלה, אבל קודם הנה ראש הממשלה הבוקר בישיבת הממשלה. הוצאנו כ-20,000 מתוך המסתננים הקיימים ובאמצעים שונים. הוצאה הזאת מתבצעת תודות להסכם בינלאומי שהשגתי, שמאפשר לנו להוציא מן המסתננים, מתוך 40,000 שנותרו, אנחנו יכולים להוציא אותם ללא הסכמתם. זה דבר מאוד מאוד חשוב. והדבר הזה מאפשר לנו בהמשך לייתר את חולות, מתקן חולות, ולהפנות חלק מהמשאבים הגדולים שאנחנו מפנים שם לפקחים ולהוצאה מוגברת. שפי פז, חזית לשחרור דרום תל אביב, שלום, לילה טוב לך. שלום, אוהב, שלום אמר. מקבל את ההבטחות האלה, את ההסברים האלה של ראש הממשלה? כן, לגמרי. מבחינתנו, מתקן חולות כבר לא מתפקד למטרה שנוצרה לה מאז העתירה הראשונה נגדו. הוא עבד יופי בהתחלה, הוא מיותר לגמרי, הוא לא נותן תוצאות. הוא גוזל המון משאבים, המון כסף, אני בהחלט מעדיפה ש... הכסף הזה ילך באמת לפקחים, מה שחסר מאוד, ולהפעלת הנוהל החדש. כיוון שברגע שהמדינה החליטה, תראה, מתקן חולות היה מין תרגיל כזה. לא אפשר להוציא בכוח, אז נשכנע אותם בכל מיני אמצעים, לא כך נעימים לצאת. אבל זה עדיין איזשהו אמצעי ענישה, אולי יש חלק מהמסתננים, מהגרי העבודה האלה שרואים את זה כסוג של כלא, אז גם כשהדבר הזה לא יהיה. כן, אבל כרגע לא צריך את זה. כי כרגע המדינה הגיעה להחלטה שהיא כבר לא מנסה ללחוץ. היא אומרת לאנשים חד משמעית, אתם לא רוצים פה? אנחנו מבקשים מכם לעבור מדינה שלישית? אתם לא רוצים? אנחנו לא בבית סוהר. חולות ככלי, אין לו משמעות. מעבר לעובדה שהוא כבר לא, הוא לא פעל, הם לא הגיעו לזימונים, הרבה מאוד התחמקו, הוא גמר את התפקיד שלו. אבל בואי נראה אולי קודם כל הרחקה מוגברת, בואי נראה קודם כל בשטח, הרחקה מוגברת של מסתננים, ואחר כך אולי לסגור את המתקן? הם אמרו קודם שאני, אני לא מאמינה שסגרו אותו תוך 3 חודשים. הם אמרו, בתנאי שהנועל יתחיל לפעול, אמרו את זה מפורש. המתקן, ברגע שהנועל מתחיל לפעול, המתקן מיותר, כי הוא נותן אופציה שלישית שאנחנו לא רוצים אותה. אבל אני רוצה להציע הצעה נוספת. מתקן חולות קיים, הוא עומד. המדינה כנראה תתחיל להוציא בשלב ראשון רק את הרווקים. אלינו יש בעיה מאוד קשה עם המשפחות והילדים. אני מציעה שישתמשו במתקן חולות, ישפצו אותו, קימו בו מרפאות, גני ילדים, בתי ספר, כל מה שצריך, כסוג של שיקוני מעבר. תוציאו לנו אותם מהשכונות, שימו אותם במתקן הזה, ואם לא, אז מקום אחר, הוא פשוט קיים כבר, עד שיבטלו החרגות, כי בסופו של דבר המטרה היא גם להוציא את המשפחות. שישתמשו בו, הוא כבר קיים, הוא ישנו שם. כגורם, אני שמעתי את גדעון סער מדבר, ואני מבינה מה הוא אומר. קצת פוחד. גדעון סער, שר הפנים לשעבר, שבתקופתו הוא פוחד קצת. חום הזה שזה באמת המתקן שהוא הקים. הוא פוחד קצת שבסוף, יכול לבצע מן מצב שבסוף יסגרו את המתקן ולא יפעילו את הנועל. קשה לי להאמין. אבל מה שאני כן מבקשת, ועל זה לא דובר, כשיסגרו את המתקן, בבקשה, כל מי שבמתקן, ישר לנועל מדינה שלישית, אל תחזרו לנו אותם זמנית הביתה. כן, זה החשש הגדול של תושבי דרום תל אביב. זה אנחנו לא רוצים. שפי, בואי נדבר... יש שם כ-3,000 איש, אל תחזרו לנו אותם הביתה. בואי נדבר בזמן שנותר לנו על הקמפיין שלכם, ה-Headstart, שנועד צריך לומר לגייס כספים לכל הפעילות שלכם שאתם עושים ונלחמים מול ארגונים עתירי כסף וממון. עתירי כסף וממון, שעכשיו מתגייסים מאוד מאוד חזק, הנה כבר הוא מתערב, כבר יש, אני מניחה שעוד מעט נשמע את האיחוד האירופי, הקמפיין עומד על 375,000, הוא אמור להגיע ל-420, יש לנו עוד 12 יום, שזה יחסית זמן טוב. זה משהו כמו 89%, נכון? מהיעד שלכם. זה יחסית זמן טוב, אבל שאף אחד לא ייכנס לשעננות, זה הזמן עכשיו... לתקוף חזק, ובואו נעבור לפחות הקמפיין של הליכודניקים החדשים, שזה סיפור בפני עצמו. אבל כן רואה שם, כן רואה שם בכל זאת התגייסות מאוד מאוד רצינית בשבועות האחרונים. מת בשבועות האחרונים. לדבר שאת יודעת, קל מאוד להביע אהדה לתושבי דרום תל אביב עם לייקים, ולראות את הסבל שלהם, אבל כשזה מגיע לתרומה של כסף... תקשיב, אני מאוד מאוד מרוצה, אני פה אומרת תודה לכל מי שתרם, ואני יודעת שיש אנשים שתרמו פעם ופעמיים ושלוש, ואנשים
אנשים כל הזמן שולחים לי הודעות מאוד מודאגות, מה, האם אנחנו עומדים, האם אנחנו עומדים, כי אנחנו נעמוד בזה. אנחנו רוצים לעבור את הסכום אפילו, אבל שאיש לא ייפול לשעננות. זה הזמן, כי אם עכשיו אנחנו לא נרביץ אותו חזק, ה-12 יום ייגמרו מהר, מהר, מהר מאוד. כן, ברקע לשיחה הזאת שלנו, אנחנו רואים תמונות גם של הפגנות שלכם, הפגנות נמשכות, נכון? הפגנות נמשכות, ביתה של נשיאת בית המשפט העליון. הפגנה מעולה ביום שבת, ותשמע, יש לנו סיבות, כיוון שאני כבר קוראת בדפים של ארגוני הסיוע, פעילי הסיוע, שהם כבר מתכננים עתירות. זאת אומרת, העסק הזה שוב יגיע לבית המשפט, ואנחנו צריכים שהפעם בית המשפט יפסוק מהר ונכון, טעמנו. נכון, אבל בעיקר מהר, שלא יהיה יותר שיטת הסחבת. כי אם עכשיו תהיה סחבת, יסגרו את חולות, תהיה סחבת, הנועל לא יפעל, הלך עלינו. שפי פז, מהחזית לשחרור דרום תל אביב, תודה רבה שבאת אלינו, ושוב, אנחנו נראה גם בהמשך את הכתובת של ההדסטארט, כן, עדיין אפשר לתרום ליוזמה החשובה לא הזאת שלכם. לא רק שאפשר, צריך, צריך הכרחי, אנחנו חייבים להגיע לסכום, שיהיה ברור לכולם, אנחנו לא מגיעים לסכום, הכל הלך ככה, התפוגג כמו בועה. אוקיי, שפי פז, תודה רבה לך. תודה רבה לך.